כשנתתי לך את כל החדר ואת כל המרחב להגיע לשם בדרך מיוחדת, איך הרגשת? אני חושב שיש לי הרבה דברים לשחק איתם. המון דברים, כן. מלא. וכשהיית צריכה להגיע בדרך מיוחדת על קו אחד, אז הצטמצמו אפשרויות, זה לא נתן לי הרבה מה לשחק, הרבה קריאטיביות. זה לא נתן לך הרבה קריאטיביות. זה צמצם. זה צמצם אותך. אבל מצד שני, אני חייבת לציין משהו שאת עשית, אוקיי? את הלכת ככה, נכון? את בעצם אתגרת את שיווי המשקל שלך. כי... חיפשת משהו מיוחד. חיפשת משהו מיוחד, אבל המסלול שנתתי לך הוא היה כל כך ברור, שהוא היה נורא נורא יציב. וזה יוצא ממך, לפי דעתי, לפי מה שאני רואה, סוג אחר של יצירתיות, את גרמת לעצמך לאתגר את עצמך. פה זה אמרת, היה לך כיף, היה לך סבבה, שזה מעולה. זה חלק מהתפקיד שלנו, כמנהלי העבודה של הצוות שלנו יהיה כיף. אבל זה גם התפקיד שלנו ליצור להם מסלול שבו הם יוכלו לאתגר את עצמם ולהוציא דברים יצירתיים שהם לא חשבו עליהם אפילו קודם. מנהל צריך להיות מנהיג תומך. Okay? ואני צריכה כמנחה, כמנהלת, לספק לצוות שלי וללקוח שלי את התמיכה שהם צריכים בשביל העבודה הזאת. אז אני גם יוצרת להם מסלול ותשתית, וגם נותנת להם את התמיכה שהם צריכים, וכשאנחנו מזהים את התבניות שלהם, אנחנו יכולים לראות איפה כל אחד מחברי הצוות שלנו צריך תמיכה.